משאיות. גם אם יש ירוק אתה עוצר. זה משאית שבתוכה הטרקטורים. מה המספר של המשאית? שנייה, אנחנו עוצרים אותו, אחי. אלה שני טרקטורים מפריור. איזה רמפה יש לו? הייתי, כן, הוא מסודר. כן, קשה להאמין, אבל מה שהוסתר במשאית הזאת זה שני טרקטורים שנגנבו אמש מאחד מבתי האריזה בדרום. באמצעות מסילות מברזל שחוברו אליה מועמסים הטרקטורים ונלקחים למקום מסתור. אתה נהג? מה קרה? מה יש לך בכלי? מה יש לך בכלי? קצת אחרי השעה 1 בלילה התקבלה במוקד איתורן קריאה מטרקטור שעליו הותקנה מערכת התראה מפני גנבות. מי העלה את הטרקטורים למעלה? אתה או הם? הוא. ואיפה אתה עמדת שהוא העלה אותם? איך? איפה אתה היית? שמה, לדעותו. שמה. ולא נראה לך מוזר? ראית שאין לו דלת והכל שבור? לא יודע. לא ראית. זה זריקה כנראה, אנחנו אחרי הרכב, נסיעה 70 כמשהו. יב באחד, אנחנו בעקבות גניבה של כברות אחרי הרכב עם הכברות הגנובות. נו, סגור לגמרי את הדלת. איפה תעודת זהות? טוב, כל מי שמעורב, הרכב נתפס עם הכברות. נהג כביכול תמים, יש גם מוביל מגנום. אני אגיד לך מה המחשבים שנחשב מהם? כן, בטח, יש לך מחשבים. ירון, זוז רגע. זה? איזה? איפה זה? זה? זה מישהו הביא לי אותם לתיקונים. תוציא אותם. תוציא אותם, אני זוז רגע אחורה. בואו נשים אותם בצד. וזה מה? השחורים האלה? זה אין לבעלים שלנו. לא, השחורים שם. זה גם הבעלים שלו. זהו? כן. טוב. במשטרה חושדים שזוהי כנופיה מתוחכמת שהגיעה ארצה במיוחד ממקסיקו כדי לבצע גנבות בשווי מאות אלפי שקלים. שימו לב, התיק מונח ליד הדלפק כשבתוכו תכשיטים בשווי $100,000. המשווק פוצח במסע קניות, ובזמן ששניים מהגנבים שמים עליו עין, לוקח הגנב השלישי עם חולצת המשבצות את התיק ונמלט מהמקום. אבל מה שהגנבים לא ידעו זה שהמשווק התקין מבעוד מועד מכשיר איתור בתוך התיק. ניסה שתפעיל את האיתורן, גנבו לי את התיק עם האיתורן בפנים. תפעיל לי אותו דחוף עכשיו, זה היה לפני איזה 5 דקות. מקווה שהם עדיין באזור. צוות החוקרים בראשות פקד רותם וסקר מעריך שהכנופיה המקסיקנית אחראית לשורה ארוכה של גנבות בתל אביב בשווי של מאות אלפי שקלים. במשטרת תל אביב מסמנים הבוקר ניצחון ראשון משמעותי במלחמה שנראתה עד היום חסרת סיכוי מול גנבי האופניים. עשרות זוגות אופניים גנובים נתפסו אתמול במבצע משותף של שוטרי יחידת חורב וחברת איתורן. הגיע חשוד, לקח את הגנב את האופניים, ביצענו עיכוב אחרי האופן ביחד עם החשוד, הגיע לא רחוק מכאן ביפו למחסן. שפתחנו את המחסן נתגלה המראה הזה של זוגות האופניים שנמצאים מאחוריי. יאיר הצליח לאתר את הסחורה שגנבו של מי עדן. כן, תסביר לנו יאיר מה היה. המשאית עברה את מחסום קלנדיה, נכנסה לתוך הכפר של ארם, נכון. שטחי A, נכנסה. בשיתוף צבא ומשטרה. צה"ל, משטרת ישראל, תחנת בנימין, הגעתי למחסן,
דקרתי עם ה-DF, מצאתי פה את כל הקרטונים. יש פה את המנעולים גם, יש פה את כל הקרטונים של אגווה פרש, משהו כזה. היצרן סניו אגווה פרש. אנחנו כאן על הציוד, רגע, שנייה. כן, על הבית. ברגע יש יצור אחד מורכב אחד, הסחורה נמצאת, יש פה את הבן אדם, כל הארגזים, הכל שחקת אותם. כאן רמאי. כן, מחסנים של אותם מ-4. כן, שרשרת, כן, הלאה. תפתח ככה, תעשה ככה. לאט. הנה המחסנים של הנה הכל. תפתח. וואו. כמה יש? רגע, נצלם. את כל הקרטון. הנה כל הקרטונים, חיובי מלא. יפה. התחילו לפתוח, אני אומר חלק. פתחנו את המחסן, כל המכשירים של התמי 4, אני פתחתי, יש פה קופסה פתוחה, אצלי ביד. אדומה יפה. בצבע אפור עם כל הפרונט שלו אדום, איזה מכשיר יפה לאללה. יש פה כמויות. כנראה זה מחסן אחד, אני עכשיו מדבר עוד מחסנים. יש פה משהו כמו 70, 100, 200 בערך. זה אדיר לפי דעתי. פתח. הופה. פתח. מצאנו פה עוד מחסן.